היום הזה חזרנו לתת פנים לנופלים. סיפוריהם של 100 חללים אלמונים ממלחמות ישראל נחשפים לראשונה בעקבות פרויקט חדש. רון רבינוביץ' הוא מייסד ארגון לתת פנים לנופלים. רון, שלום לך. שלום, אני לא מייסד, אני מתנדב בעמותה. מתנדב בעמותה. אתה יודע מה, אני רוצה להתחיל את השיחה שלנו עם משפט יפה, שככה הבאת על הידיים שלי ממש לפני שחזרנו לשידור. המעט שאנו החיים יכולים לגמול לחברינו המתים, הם הזיכרון ההולך אחריהם ואיתנו. דבריו של יצחק רבין. נכון, וזה מייצג, כי אנחנו חייבים לתת להם את האפשרות להשלים את הזיכרון ולהחזיר אותם, או לתת להם את הכבוד של אלו שהיוו למעשה את מגש הכסף שלו קמה המדינה. כן. נפלו למען הקמת המדינה. אז בוא נאמר מה קורה במסגרת הפרויקט המיוחד הזה. במסגרת הפרויקט אנחנו מנסים לאתר פרטים, קצת נתונים. מעל 23 אלף חללים ידועים למשרד הביטחון. ל-800 מתוכם אין נתונים מלאים. על המצבות אין את הפרטים, בספר ההזכור אין את התמונה, או שאין את פרטי המשפחה, אין את סיפור החיים שלהם. חלקם אין להם גם מקום קבר, אין להם קבר. אם אלו חפגים אל ירדי הסירה, או שחללי הארין פורה, זאת פלוגת ההובלה, פלוגת הובלה 462, שטובעה במלחמת העולם השנייה, בדרכה להילחם בנאצים, והיו עליה 136 חללים, 136 חיילים ארץ ישראלים שנפלו, טבעו, אין להם מקום קבורה. אז בוא נלך אל סיפור אחד, כדי שננסה להבין איך הציבור בעצם יכול להשתלב בתוך הפרויקט הזה, ולתרום אולי מאותו מידע שאנחנו מחפשים כדי להשלים את הסיפור הזה, ונלך לסיפור של אריק בחר, כסיפור מייצג. מה אתה יכול לומר לנו עליו? אריק בחר נולד בגרמניה. למשפחה מבוססת. משפחה מבוססת, בשלב מסוים אביו נפטר, והוא עלה לארץ יחד עם אמו, אחיו ואביו החורג, שדרך אגב היה דודו. עלו והתיישבו בארץ. עכשיו, הוא עלה מגרמניה. התנדב שפרצה המלחמה בתור חייל ארץ ישראלי לצבא הבריטי, לצאת ולהילחם בנאצים. הפלוגה שלו נלחמה בלבנון, נלחמה בלוב, במצרים, והם היו בדרכם למלטה כדי למנוע את הפלישה הנאצית ב-1943. אני מקצר קצת את הסיפור, רק מקוצר זמן. כן. איך אתם מגיעים בסופו של דבר לעוד מידע על אריק שלא היה בידיכם? אנחנו מחפשים. מחפשים בכל מיני מקומות, בארכיונים, בדפי העת של יד ושם, בספרי זיכרון, בספרי משפחות, באתרים של קיבוצים, של מושבים, סוכנות היהודית, הארכיון המרכזי. ואיך הציבור יכול להשתלב בתוך הדבר הזה ולתרום מידע שאולי חסר במקרים מסוימים? הציבור לא תמיד חשוף. לא תמיד חשוף לצורת החיפוש. אנחנו ביום הזיכרון מתכוונים לשים פתקיות חיפוש על 550 קברים, ולבקש מהציבור, כל מי שמגיע לאותם קברים, ויש לו מידע מסוים על החללים, שירשום, שייצור איתנו קשר. מי שמגיע במקרה לפקוד את אותם קברים. נכון, אתה אומר. נכון. כן. שיפקוד את הקבר, ירשום את הפרטים, ייצור איתנו קשר, ואנחנו נוכל לרוץ. אוקיי. ונוכל להמשיך. רון רבינוביץ', תבורכו על הפרויקט הזה. כן, אני רק רציתי להוסיף עוד דבר כזה. בבקשה. אנחנו עמותה ללא מטרות רווח, ויש צורך בתקציב. אנחנו נשמח לתרומות. אפשר לתרום תחת הפרויקט של ישראל תורמת. מאוד יעזור לנו כדי להמשיך ולעזור בזה. המשימה הזאת היא בהחלט חשובה. אני מודה לך מאוד שבאת אלינו. תודה רבה לך.